הנאום חוצב להראות כנגד מורן על התרגיל של הרוטציה, אבל בין היתר הוא דחף את מייקל ולא שם עולה. עכשיו, זה לא הגון לדבר על אדם, מילא מורן פה ידע להתמודד איתו, ענג עוד כמו שנה. כמו שהתעלם. איפה הייתי פה? אבל ניסן, זה לא קשור לסיק. לא, זה אחרות, אגב, גם הוא לא קשור. זה לא להגיד, כמה משפטים, אותי. אז אני חושב שמן ההגינות, אתה היית קודם כל, היית צריך לגנות את זה, כי האדם לא נמצא פה, מייקל קוטב לא נמצא פה. זה לא יפה להעליב ולשלוח חלבונות על בן אדם. את רואה, אפילו לא הקשבת מה שהוא אמר. לא, אני הקשבתי לכל מילה ואת השם של מייקל. אני גם לא שמעתי. אל תראה, מוצאו את הלכה, לא שמה לב לזה. לא, אני שמעתי כל מילה. גם אתה אמרת לי שלא שמה לב לזה. עכשיו, זה לא פייר. נדמה לי שהוא לא הזכיר את השם שלו. אבל לא, כן, מישהו שמצלם קאקי, נאום הקאקי, למי התכוון? הוא התכוון למייקל, וכולנו יודעים את זה. זה לא יפה, אני חושב שזה לא הגון. אני מתכוון ממך לדבר על אנשים שנמצאים פה, שיוכלו לענות לך, וזה לא יפה מה שעשית. ואני חושב שמן הראוי שתתנצל, כי הבן אדם סך הכל מה עושה? מצלם דברים שיש בעיות. אז הוא מצלם, אז מה לא בסדר? אוקיי, מה לא בסדר? לא, אני מכבד את ניסן, אם ניסן אומר את זה, אבל אני דייק, אני אמרתי שמצלמים גלילים של כלבים, אבל לא מעלים את הנושא הזה, אבל ניסן ביקש יפה ואני מתנצל. תודה רבה. ומייקל. אוקיי.